אורה, אתה הולך לעשות היום צמות, אתה יודע. די, אחי, תשחרר אותי. אם אני מפסיד, אני עושה גלח, אם אתה מפסיד, אתה עושה צמות. סגרנו? בוא, יאללה, בוא. הזמנו שני מגשים מפיצה אקסטרים כפר סבא. מי שאוכל פחות פיצות ב-10 דקות, יפסיד. אוהד התחיל עם הפיצות שלו, ה-10 דקות התחילו לתקתק. מה אתם חושבים, הוא יעשה צמות בסוף? לסיום, ב-10 דקות אוהד אכל 4 פיצות מתוך 8. ועכשיו הגיע תורי. מי שמכיר אותי יודע כמה אני אוהב פיצה, וכמובן שלאוהד אין שום סיכוי. בשבילי האתגר הזה זה היה נטו כיף, ובסופו של דבר, אחרי 10 דקות של פיצה, אכלתי 5 סלייסים, וכמובן, ניצחתי את אוהד. אוהד, אתה מוכן לעשות צמות? צמות חלט אתה הולך לעשות. אתה מוכן לזה? לא. אוהד עושה צמות, תעקבו לחלק 2.